נכנסנו לבית שמשפחה, זוג הורים, מצאנו אותם בצד אחד של הסלון ושני ילדים בצד השני של הסלון. במצב שהם היו, הם עברו התעללות מאוד מאוד קשה, ובאמצע יש שולחן, אוכל, ארוס, שהמחבלים הארורים האלה פשוט פתחו שולחן לאכול בזמן שהילדים יראו איך שמתעללים עם ההורים. 20 ילדים שראינו בבארי, זה היה נורא והיום, נורא והיום, שהם פשוט עשו מהם, אחרי שכופתו אותם מאחורה, ואחרי שהם התעללו בהם, פשוט שמו אותם אחד על השני ושרפו אותם. ראיתי פה הכל, הייתי במסיבה, אוקיי? 200 גופות, עוד פעם, אף פעם לא ראיתי ריכוז כזה, אבל תומר ירו עליהם. פה התעללו בלי שהוא, זה לא, אין, זאת אומרת, בינה לבני אנוש אין שום קשר. ועכשיו אנחנו משתמשים במסעית ועוד מסעית. הכמות פה זה משהו שלא נתפס בשכל האנושי, והנפש לא יכולה להכיל את זה. והזוועות שאנחנו רואים פה, הצורה שרצחו את האנשים, הצורה שרצחו את הילדים ואת התינוקות. אנחנו נכנסים לבתים ואנחנו רואים אנשים שפשוט שחטו אותם. אנשים ששרפו אותם בעודם בחיים. זה דברים שבן אנוש לא יכול לעשות, זה חיות.